התחלנו לשמוע בקשר מה קורה במוצבים. אירוע אחד זה היה בן אדם שביקש שיחלצו אותו, לא נשאר אף אחד במוצב, כולם נהרגו, המצרים כבר לגדרות, והוא מבקש שיגידו לו מה לעשות. תלך לבלוזה. אז הוא שאל, איפה זה בלוזה? לאן אני צריך ללכת? אז אמרו לו, תעמוד עם הגב למים. יש לך שעון על היד? איפה שהיד של השעון זה כיוון כללי צפונה, ואתה צריך ללכת בכיוון של הפרצוף שלך כל הזמן ישר, ככה תגיע אולי לכוחותינו. וזה היו כמה דקות שדיברו איתו בקשר, עד שהפסיקו לשמוע איתו בקשר. قتل الجندي الإسرائيلي المذعور مثلما قتل 2600 إسرائيلي آخر احتلوا أرض الأنبياء المقدسة بعد أن ظنوا أن مانعهم الحصين سيحول بينهم وبين غضبة المصريين. באותו יום קשה עולה שר הביטחון לפיקוד הצפון כדי ללמוד מקרוב על הנעשה בשטח. שר הביטחון היה לבן כמו סיד, וידיו רעדו. אני פשוט לא יכול לשכוח את זה, כי אני הסתכלתי. מאוד הפריע לי, אני מוכרח לומר, כי אנחנו באותו רגע מאוד מרוכזים במה שקורה. מה אם אתה זה, אז אל תבוא. הוא בא, ובהחלט זה הרגע מאוד לא נעים לראות את גיבורי ילדותך. أدرك جنرالات إسرائيل بأس الجيش المصري وأنهم لن يستطيعوا أن يعيدوا المصريين إلى الضفة الغربية للقناة ثانية. أدرك جنرالات إسرائيل أنهم ارتكبوا خطيئة الغرور فسقطوا في الكمين المصري. בבור הייתה אווירה קשה, ובעיקר אני זוכר את הצרחות של הלוחמים מהמוצבים. תעזרו לנו ואתם מפקירים אותנו, וזה באמת צבט את הלב, וגם ככה הייתה אווירה. لم تتمالك جولدا مائير نفسها وهي تطلب الغوث باكية ناحبة مذعورة. أين كيسنجر؟ أين نيكسون؟ وأين أمريكا؟ أنقذوا إسرائيل، إنها على وشك الفناء. نسخة من محادثة هاتفية بين وزير الخارجية كيسنجر والسفير الإسرائيلي دانتس، واشنطن في 8 أكتوبر 1973. دانتس: أريد أن أخبركم أننا تكبدنا خسائر فادحة في الأرواح والمعدات. تناشدكم رئيسة الوزراء بشكل عاجل أن يكون هناك بداية فورية لتسليم بعض طائرات الفانتوم الجديدة على الأقل. אני רוצה להסביר בקצרה את המצב כפי שאני רואה אותו. אני רוצה להדגיש שצריך לראות את המלחמה שבה אנחנו נמצאים מאז שבת בצהריים בשעה 2 ועד היום כמלחמה שונה ממלחמות שידענו לאחרונה, כולל מלחמת ששת הימים. מדינת ישראל וצבא הגנה לישראל נכנסו למלחמה הזאת כשהיוזמה בידי האויב. בארסנל מן המודרניים ביותר בעולם בא לידי ביטוי במצרים. הוא בא לידי ביטוי בחיל אוויר של מאות ומאות של מטוסים. הוא בא לידי ביטוי בחיל שריון מעל 2,000 טנקים. הוא בא לידי ביטוי במערך הגנה של טילי קרקע אוויר, מטוסים, מקאמים, נ"מ, אחד מן המפותחים ביותר בעולם. وثيقة المخابرات المركزية الأمريكية تباينت التصريحات الإسرائيلية حول تكلفة الحرب بشكل كبير. الأرقام الأكثر تداولاً 250 مليون دولار في اليوم، أو 2 مليار دولار في الأسبوع الأول من الحرب. وبحسب ما ورد، وضع المسؤولون الإسرائيليون رقماً يتراوح بين 2.5 مليار دولار و3 مليارات دولار لاستبدال خسائرهم في عام 1973 وشراء الأسلحة الإضافية اللازمة على مدى السنوات الثلاث المقبلة. Certainly the Egyptians were quite successful in the way they managed the whole process of going to war and getting
superpowers involved in getting negotiations going. That was clearly what Sadat wanted to do. Oui, bien sûr. Ça a changé la conception qu'avaient les Israéliens de la force et de la logistique des armées arabes. Simplement, ils ont vu avec cette guerre qu'il fallait prendre l'adversaire en considération et puis estimer autrement la force de l'adversaire. كانت الوجوه شاحبة كأنما يعلوها الغبار، والرؤوس منكسة كأنها أكلت من شجرة الزقوم. فقد مسحت هذه الحرب الخيلاء الساكنة قلوب المحتلين، ودهست عقيدة الجيش الذي لا يهزم، وسقط من كانوا يمشون في الأرض مرحا من كأس الهزيمة. مراجعة وكالة الأمن القومي الأمريكي: لقد دفعت إسرائيل ثمنا باهظا لفشلها الاستخباراتي، ما يقرب من 3000 قتيل أو مفقود، وخسرت ما يقدر بنحو 5 مليارات دولار من المعدات، 115 طائرة و420 دبابة. وإلى جانب ضحاياها خسرت إسرائيل شيئا لا يمكن تعويضه: شعورها العميق بأنها لا תוקהר. ביממה האחרונה נמסרו ההודעות למשפחות השכולות על החללים והודעות על שבויים ועל נעדרים. אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה שאיננה דומה לשתי המלחמות הקודמות, למלחמת ששת הימים ולמערכת קדש. המלחמה הזאת קשה, התנגשויות חריפות ומרירות, שריון ואוויר. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים.